שולחן ההדרכה של רשת הגן הקיבוצי הוא ההזדמנות, הזכות והמחויבות שלנו להעניק לכל אשת צוות חינוכי במערכות הגיל הרך את התמיכה, הידע וההדרכה הנחוצים לה על מנת להזכיר לה למה היא עושה את מה שהיא עושה. שולחן ההדרכה מבקש לשלב בין שני דברים, בין ידע שאנחנו מביאים ובין מקום שהוא פתוח ומקשיב למה שהשטח צריך. שולחן ההדרכה מכיל בתוכו מנעד רחב של כישורים, מיומנויות, יכולות אינטרדיסציפלינריות, כדי באמת להיענות למנעד רחב של צרכים אינדיבידואליים וקבוצתיים, אם זה של ילדים, אם זה של גננות, של מנהלות, של מנהלי קהילה, של קיבוצים, של מערכות חינוך. אנחנו באמת עשירים במי שאנחנו, בזהות שלנו, הן הקיבוצית והן החינוכית, ולכן יש צורך בדבר הזה. המדריכות בשולחן לא רק נותנות הכוונה מקצועית, פדגוגית או ארגונית, אלא גם מהוות כתף תומכת כשצריך מישהו שאפשר לפתוח מולו את הבעיות וההתלבטויות שאנחנו נתקלים בהם ושהמערכות נתקלות בהם. אם זה בתפקוד השוטף, אם זה ביחסים, עם המדינה, עם הצוות, עם ההורים, עם המורים. שולחן ההדרכה מקדם היום ומביא לשטח, מעמיק את הלמידה שלו גם בתוך שולחן ההדרכה וגם החוצה. כל מי שהוא פוגש בחינוך הקיבוצי ומחוץ לחינוך הקיבוצי, זה את ההבנה של ההתפתחות האנושית, אם זה בהתפתחות של המוח, ההתפתחות הרגשית, ההתפתחות החברתית, ההתפתחות של האינדיבידואל, שזה דבר שהוא אולי טיפה שונה ממה שהכרנו עד היום, שבעצם הסתכלנו כל הזמן מתוך משקפיים של קבוצה. והיום אנחנו רוצים להחזיק את הקבוצה וגם ביחס לפרט, את הקבוצה ואת הפרט. אנחנו יודעים שכשהפרטים חזקים ומתקדמים כל אחד לפי הקצב שלו והיכולות שלו, אז גם הקבוצה מתחזקת. חינוך וחינוך קיבוצי בפרט הוא בעיניי משהו דינמי, פעיל, מתפתח, שנמצא בדיאלוג מתמשך עם מציאות משתנה מצד אחד ועם עבר עשיר וייחודי מהצד השני. שולחן ההדרכה הקיבוצי מייצג בעיניי את הדינמיקה הזאת, את התנועה בין הישן לחדש, בין הרגש למחשבה, בין האקדמיה לשטח, והכל במטרה לתת מענה מותאם, מדויק, לצרכים השונים שעולים מהמערכות חינוך. תודה. לכל ילד וילדה מגיע צוות חינוכי, מקצועי, שמח, מתפתח. אנחנו כאן ונשמח לעמוד לרשות כל מערכת גיל רך שתחפוץ בכך ולהוות את הגשר בין הידע האדיר האקדמי שנצבר ובין העשייה הכל כך משמעותית שאתן עושות בשטח.